אני פה בירושלים. למען האמת, זה הגג של מלון גני מוריה. זה מלון ישר בכניסה לעיר, אפשר לראות מכאן את הכל. 3,000 שנה של היסטוריה. במלון גני מוריה אתם יכולים לקבל כרטיסים במבצע לכל האטרקציות הכי מעניינות בירושלים. אני אלך לאינטרנט ונבדוק, אולי פספסתי משהו. בקיץ, אורחי המלון יכולים ליהנות מהשמש הירושלמית, להשתזף ולשחות בבריכה. בחורף אני מעדיפה את הבריכה המחוממת. וואו, אני מתה על החדר כושר הזה. איזה כיף. נראה לי שאני אנסה קצת להגביר את הקצב פה. אוקיי. פשוט חייבת למלא את המצברים. האמת היא שהוצאתי יותר אנרגיה קודם בלבחור את האוכל. איזה מגוון! והשירות אדיר. בגני מוריה מתקיימים אירועים כל השנה. שבתות חתן, בר מצוות, ובקיץ ממש כאן, מתחת לעמודים הרומאים, מתקיימות חופות. אם אתם רוצים לצאת לחופשה בירושלים, מלון גני מוריה נותן לכם חופשה מפנקת. יש כאן ספה, בריכה, ארוחות עשירות, וכמובן כל האטרקציות הנהדרות שבירושלים. בואו לגני מוריה, לחופשה חמה ומושלמת.